שלום בועז, צהריים טובים. תסבירי לנו על מה מדובר, מדוע יצאתם הבוקר להפגנה. מושב שער אפרים גדל, הכפיל את גודלו ב10 שנים האחרונות. במסגרת הזו הובטחה תשתית תחבורתית לכניסה ויציאה מהיישוב. לצערנו הדבר לא נעשה ואנחנו נאלצים להשתמש בכביש של קלנסווה, כביש נוסעים עליו 20,000 רכבים ביום, צומת מאוד מסוכן שגבה 70 תאונות ב5 שנים האחרונות. נוסף על כך, בחודשים האחרונים מע"צ החלה בעבודות על הכביש שלמעשה יעבירו את כל העומס של התנועה בכביש לתוך הכניסה למושב. היו חייבים לצאת החוצה, לומר שאנחנו לא מוכנים למוד. אנחנו מבקשים לעצור את העבודות ואנחנו מבקשים לתת פתרון מיידי לכביש גישה ליישוב. כן, וכל זה לא הסתייע, נכון? בינתיים כל הבקשות שלכם לא נענו. אנחנו עשינו פניות ונעשו גם פניות מסודרות בכל האמצעים הנדרשים, אמצעים משפטיים וכדומה. פנינו גם לכביש שזה נפל בתחומו. בשלב זה הרושם שאנחנו מקבלים שעד שלא נמות בצומת הזה לא יינתן פתרון. כן, חלילה. למעשה, כמו שאמרת לנו בבוקר, מעבירים בעיה אחת ממקום אחד למקום שני, לא פותרים שום בעיה. חד משמעית מעבירים את הבעיה מהכביש של קלנסווה לפתח היישוב שלנו ומחליפים בעיה קיימת אצלנו. אנחנו נאמר שפנינו אל חברת מע"צ, עדיין לא קיבלנו תגובה, כאשר נקבל אותה כמובן שנפרסם את התגובה. מה אתם מתכוונים לעשות מכאן והלאה, כרמית? כפי שאמרתי, אנחנו מתכוונים להגיע לכל הגורמים הבכירים ביותר הרלוונטיים. אנחנו מתכוונים לפעול במישור המשפטי. אנחנו מתכוונים להביא את מיטב המומחים לטובת העניין, שיתנו את חוות דעתם. אנחנו בטוח לא מתכוונים לתת לעבודות שם להימשך ולהמשיך לשלם בחיינו. בינתיים העבודות האלה נמשכות, נכון? גם בשעה זו. עבודות, לא רק שהן נמשכות, הן עתידות להסתיים במרץ, תוך מספר חודשים. מע"צ מיהרה לעשות שם את העבודות באופן מפתיע ומבלי למעשה להתעניין או לתת את הדעת למשמעויות שזה יגרום לצומת שלנו. ונראה לך שאפשר יהיה להחזיר את הגלגל לאחור לאחר שיסיימו את העבודות בתוך חודשיים? אנחנו מאוד מאוד מקווים שיעשו הפעם את הדברים מתוך חשיבה ולא בחוכמת בדיעבד. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב ולעדכן גם באמצעותך. קרנית אלקסלסי ממושב שער אפרים, תודה לך על השיחה הזו. רק תודות בועז. כל טוב.